איך ניתן לקדם את עצמי בתור די-ג'יי? תראו, אני מתייחס לדי-ג'יי כעסק לכל דבר. בין אם זה לוגו, כן? בין אם זה להחליף את התמונה בפייסבוק שלי אפילו לתמונה שלי רק עם אוזניות ועמדה. כן? אנשים רואים את זה, נכנס להם לתת מודע. וואלה, בן אדם הזה די-ג'יי, אולי יהיה לי איזה משהו, אני אתקשר אליו. וממש, כרטיסי ביקור, דבר מאוד חשוב. איך לקדם את עצמי בתור די-ג'יי, להעלות סטים. כן? קודם כל לבחור שם. כמו שאתה בוחר שם שאתה פותח חברה של אפליקציות או לא משנה מה. לבחור שם, לפתוח עמוד במיקס קלאוד, שזה אתר כזה שמעלים אליו מיקסים. להעלות מיקסים, הסטים שלכם בעצם, סט מוקלט נגיד של חצי שעה, 40 דקות, זה בעצם הכרטיס ביקור שלכם. כן? מישהו ישמע, כמו שאני רוצה לשמוע את, לא יודע, מסרית חדד, אני שומע שיר שלה או אלבום, אז התוצר של די-ג'יי, המוצר של הדי-ג'יי בעצם זה סט. אז גם תשלחו את הסטים שלכם לאנשים. להיראות טוב, לזוז בעמדה, כן? טיפ כללי. לא להיראות כמו אינסטלטורים, כן? ומתי אני נראה ככה כמו אינסטלטור, שפותר פה איזה תעלומה בכפתורים, מתי שאני בלחץ. אוקיי? ואם אתם תדעו, תבואו, תלמדו, ובאמת תהיו טובים, כשאתם טובים, יש לכם ביטחון. ואז אתם יכולים גם קצת להשתחרר. כשדי-ג'יי רוקד בעמדה ונהנה מהמוזיקה, זה עובר בצינור ישיר לקהל. קהל מרים את הראש, רואה את הדי-ג'יי נהנה. יכול להגיד לכם אפילו שהוא יכול להיות לא משהו, אבל הקהל עדיין ייהנה. קהל יקבל את האנרגיה שלו. מאוד מאוד חשוב.